היי אהלן, היום אני רוצה להראות לכם איזשהו כלי מגניב שמצאתי באינטרנט, שאני לא הכרתי אותו אישית. אני גם לא רואה צורך יותר מדי בכלי הזה, אבל מי שלא מכיר, זה עוד צעצוע חדש לשחק בו. אז אני מדבר על הכלי שהוא נמצא בתוך brushes, שזה הפרפר הזה, שזהו כביכול הופך את הקנבס שלכם לכמה חלקים, ואז הוא מצייר את זה כמו מראה כזה. אז בואו נתחיל נגיד ב-dual axis. מה שהוא יעשה, הוא יעשה לכם גריד מסוים שאפשר להקטין, להגדיל אותו. אל תדאגו, לא רואים את הגריד הזה אחר כך, אפשר מחבים אותו, זה רק לצורך, לעזר, שתבינו איפה אתם הולכים לצייר. לפני הכל, לפני שאתם מתחילים לצייר, אם אין לכם וקום ואתם מציירים בזאת אכבר, אז אני ממליץ לכם, נגיד פה בסמודינג, יהיה לכם אני משאר על אפס, ואז הציור שלכם הוא יהיה כזה קצת מג'וג'אגי, אז תשימו אותו על 100, ואז הציור שלכם יהיה הרבה יותר חלק. אז כמו שאתם כבר ראיתם, הכלי הזה הוא מעתיק את מה שאתם עושים בצד אחד, והוא מעתיק את זה כביכול מראה. אז אם אני רוצה לצייר סוג של כוכב, אתם רואים, הוא, טוב, זה לא יצא כבר כוכב, אבל נזור. זה מגן דוד עקום כזה. אוקיי, אז יוצא לכם נגיד משהו כזה. נחבא את זה, נפתח לרעי נוסף, ניקח את המנדלה, מנדלה זה יהיה כזה כמו, זה כוכב ושווה צלעות, כל דבר של כזה, נגדיל את הגרידים, ניקח צבע מכוער אחר, ותסתכלו, זה יצא די טריפי כזה. אני באמת לא רואה איזשהו צורך אמיתי בזה, בכלי הזה, אבל אם יש אנשים שאוהבים לצייר בעזרת פוטושופ, אז נחמד. או אם נגיד מישהו רוצה לעשות קאבר לאיזושהי להקה, גם אם זה להקה שעושה מוזיקה טבע והם אוהבים כל מיני שטויות כאלו, גם נחמד. מהמם. ואחד הדברים המגניבים שאפשר לעשות איתו, כמובן אם לא יצא לכם אי פעם לעשות את זה, זה כמובן לצייר שפם סימטרי. אז עכשיו שימו לב, סוף סוף אפשר יהיה לצייר שפם סימטרי, הושלם, ומן הסתם להדביק את זה לברפאל. וטוב, מקווה שלמדתם משהו חדש, וניפגש פעם הבאה, להתראות.